התחלנו. האמת היא שאני במשך כל הימים שסוף השבוע שעבר ועד היום, אתם יודעים, יש לי הרגל לשמוע ביוטיוב את ההקלטות של הפגישות שלנו, וניסיתי לשמוע את הפגישה האחרונה, מספר 124, אבל היא עוד לא עלתה. אז אני מקווה שהשבוע יועלו 124 ו-125. היום הפגישה שלנו זה פגישה מספר 125, והיום יום שני, מהו התאריך? 15 בנובמבר, וכמו שאמרתי לכם לפני שהתחלנו להקליט, בציפייה לשלמה, וגם כשהוא יבוא, עד שיוכל להשתתף, אני מנסה היום להתחיל דווקא בהמלצה על שני ספרים. אחת ההמלצות קשורה למה שאנחנו עוסקים, שזה קצטניק, אנחנו באמצע קריאת המאמר של דוקטור מוניק דהן ושלי על המניפסט הספרותי שלו. הספר השני, שהוא יהיה הראשון שאני אמליץ, קשור במשהו שאני חושב שאתם כחבורת הזום שאנחנו נפגשים כבר כשנה וחצי ויותר, אולי מגלים עניין מכל מיני סיבות. והנושא הוא יהדות מזרח אירופה. שהרי ביוטיוב, כשאנחנו מקליטים את הפגישות ומעלים אותם ביוטיוב במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, הרי אנחנו עוסקים במזרח אירופה. ולכן אני רוצה להגיד כמה דברים שעוד לא אמרתי על הספר של יניב איצקוביץ', תיקון חצות, או תיקון ליל חצות. אני לא זוכר את השם המדויק, אבל קשור לתיקון ולחצות. אני עומד לסיים את הרומן הזה, ואני מעלה התפעלות מהספר. זה לא קורה לי הרבה. כפי שאולי גם לכם, אתם ודאי אנשים קוראים ספרות, אבל תזכירו לי אם יש לכם דוגמה שפעם התחלתם לקרוא ספר בספרות העברית, ולא ישנתם כל הלילה במשך 2 לילות כדי לגמור לקרוא אותו. זה קרה לי עם עמוס עוז, כבר סיפרתי לכם. עם הספר של יניב איצקוביץ' זה לא קורה לי מסיבה אחרת. הייתי רוצה לקרוא במשך לילות שלמים, לא לישון ולדעת את הסוף, אבל בשונה מעמוס עוז, הסגנון הספרותי של איצקוביץ' כל כך דחוס, כל כך טעון, כל כך דורש מחשבה. כן, אצל עמוס עוז התיאור קולח. אצל איצקוביץ' אתה צריך להתעמק במה שאתה שומע, ואחרי כמה שעות אתה מותש. וכל כך למה? הספר תיקון חצות, איך הייתה אומרת, לטובה אשתי הייתה דודה בארגנטינה שהייתה מורה בבתי ספר יהודים. והיא הייתה אומרת, הספר מלא ודגוש. בטעות, כן? הספר של איצקוביץ' מלא וגדוש. עד כדי כך שאתה צריך לעצור ולחשוב מה שמעת.
וכל כך למה. אז קודם כל אני אגיד שבספר הזה יש קליידוסקופ, מוזאיקה של נושאים ודמויות כל כך עשירה, שכדי שאדם ינסה לראות את התמונה השלמה, והספר מציב תמונה שלמה, אבל דרך פרגמנטציה של עשרות דמויות, של עשרות נושאים, וכולם נראים לך חשובים, ועד שאתה מצליח לראות איפה, לאן הוא הולך, ואיך דבר מתקשר עם דבר, אתה צריך לנוח קצת ולחשוב. שזה כבר, אני חושב, תכונה טובה לספר. ועכשיו אני אזכיר כמה מהצירים שסביבם הספר מסתובב. אמרנו, יהדות מזרח אירופה, אמרנו רוסיה הלבנה, הזכרנו את שמות הערים, אבל מה הנושא המרכזי? ופה אנחנו בצרה, הקורא בהתחלה, כן? יש כמה נושאים. אבל אם אנחנו נבחר את חוט העלילה, נתחיל בעלילה. אנה נכנסה. שלום, שלום, שלום. שלום, אנה. חוט העלילה הוא לא הדבר החשוב יותר, אבל הוא כמו חוט שאתה יכול ללכת לאורכו, כדי לא ללכת לאיבוד. אז חוט העלילה זה הנושא של עגונות במזרח אירופה, ולא רק במזרח אירופה. והנושא של עגונה במזרח אירופה משתלב עם ספרות עברית ועם ספרות יידיש לדורותיהם, ולא ניכנס עכשיו לכל הסופרים שטיפלו בנושא של עגונות, גם מבחינה הלכתית וגם מבחינת גורלם של נשים שבעלם עזב ואי אפשר למצוא אותו כדי שייתן להם גט, כן? והתסבוכת בחיי נשים כאלה. אז זה נושא אחד, חוט שהולך מההתחלה עד הסוף. אבל יש עוד חוט שהולך מההתחלה עד הסוף, וזה נושא הקנטוניסטי. דיברנו על זה, בלה, כשהזכרתי את הרומן. כן. הזכרתי. גם זה חוט שהולך מההתחלה עד הסוף, ודרך נושא הקנטוניסטים, אנחנו מקבלים תיאור של החברה היהודית במאה ה-19, כן? בזמנו של הצאר ניקולאי, ואני חייב להגיד שסופר טוב לא יכול לכתוב על הנושא הזה בלי להכיר אותו מבפנים. ויניב איצקוביץ' יודע היסטוריה יהודית, אין לי ספק. וגם זה נמצא בספר כחוט שני מקביל לעניין הנושא העגונות. הנושא השלישי שהזכרתי אותו כבר כשהזכרתי אותו לפניכם בפעם הקודמת, אבל אני רוצה לחזור על זה למי שעוד לא שמע, איך סופר כמו יניב איצקוביץ', שכנראה לא היה, עד כמה שאני יודע, במזרח אירופה, ודאי לא במאה ה-19, מסוגל לתאר ובהצלחה רבה, עד כמה שאני יודע, ומה אני יודע על הטבע
במזרח אירופה. אני יודע את זה מכיוון שהוא מתאר את הערים ואת רוסיה הלבנה, שמשם באה משפחתי, ומשם שמעתי מה ששמעתי. ובין הדברים ששמעתי בבית, שמעתי שברוסיה הלבנה, בעיקר קשור לפינסק, אצל יהודים, לערים השונות, היה תמיד כינוי. כינוי שהוסיף איזה נופך של תיאור. אז על פינסק היו אומרים פינסקר בלוטס, הביצות שבפינסק. והביצות האלה מככבות בספר של יניב איצקוביץ' כאיזה גיבור בטבע שהוא מתאר. לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש, ואפילו לקראת סוף הספר שבו אני עומד, הוא מזכיר את המילה בלוטה במינסק, שכנראה גם שם הטבע מסביב היה קשור לביצות. ואם אמרנו בלוטה ביידיש, אז גם השפה מוזכרת בתוך הרומן, בלי הגזמות, אבל יש פה ושם מילים ביידיש שהוא מכניס, והוא כנראה יודע יידיש, כן? כי הוא מכניס את הדברים במקום הנכון ובצורה הנכונה. אבל ברקע של שני הקווים המקבילים האלה, של בעיית העגונות והקנטוניסטים, מרכיב יניב איצקוביץ' ביד אומן, תיאור לא רק של החברה היהודית בערים שהזכרתי, כולל העיירה מוטלה, שהוא מזכיר ששם מתרחשים דברים, ומוטלה זה עיר הולדתו של חיים ויצמן, כן, הנשיא הראשון במדינת ישראל. אז הוא מרכיב לא רק תיאור של החברה היהודית, אלא גם של הגויים, בשפע רב, ולתאר גויים בספרות העברית, אני מתקשה להגיד שזה נושא שכיח. אני יודע שפרופסור ישראל ברטל, מהיסטוריה של עם ישראל, כתב דוקטורט אצל פרופסור אטינגר, על הגויים כפי שמתארים אותם בספרות יידיש. כן? וזהו דוקטורט שלא כל כך ידוע, אבל זה אולי הנושא היחיד שאני יודע שמישהו התעסק בצורה שיטתית, לראות איך יהודים מתארים גויים אצל מנדל מוכר ספרים, אצל שלום עליכם, אצל הקלאסיקונים וכו'. אבל בספרות העברית המודרנית, שהתעסקו עם גויים במזרח אירופה, שהרי זה כאילו הצד השני של תיאור יהודים ברוסיה. לא מכיר, ודאי יש, אבל לא באינטנסיביות כמו שיניב איצקוביץ' עושה את זה. ואחד התחומים שבשבילי היה כמעט גילוי אליהו במרכאות, של תיאור גויים על ידי איצקוביץ', זה תחום הצבא של הצאר. הגויים, הרי אם הוא מדבר על קנטוניסטים, על יהודים שהיו מגייסים לפי קווטות
לצבא של הצאר, הרי שהוא צריך לתאר את צבא הצאר. והתיאורים שלו של גויים, אני מניח, שמבוססים על ידע, לא מכיוון שהוא חי שם, כיום הוא בן 46 בערך, ודאי שהוא לא חי במאה ה-19, אבל הוא כנראה קרא ויודע. ואילו הייתי היסטוריון, הייתי כותב מחקר על תיאור הגויים אצל איצקוביץ'. מכיוון שאנחנו מקבלים על ידי קריאה של אותם קטעים, ויש שם דמויות, כן? סגן אלוף רדצקי, בן של מגדל תפוחי אדמה באיזה כפר, לא יהודי כמובן. וההשקפות שלו על מה זה מלחמה, ואיך מנהלים את הצבא שלו. תן רק דוגמה קטנה, שלי היא מצלצלת כבכוונה של איצקוביץ' לתאר את ההפך מצה"ל. אותו סגן אלוף רדצקי, כן, בצבא הרוסי, סליחה, פרופסור רדצקי, כמו גנרל רודצקי, כמו היה this famous the marsh רדצקי? אני גם חשבתי על זה, אבל אני מניח, אני ראיתי שאיצקוביץ' יודע לבחור שמות משמעותיים, כי יש לו חוש הומור מאוד מפותח ליניב. למשל, מנהל מחנה צבאי, שבו מסתתרים כמה יהודים שהם הגיבורים ברומן, נקרא גנרל פוז'רסקי, לא יהודי כמובן. ופוז'ר ברוסית, אנה יודעת, זה שריפה. מה פתאום גנרל פוז'ר? איזה שמות משמעותיים. ופה את דוחפת אותי להזכיר את חוש ההומור המטורף של יניב, הנמסר לאורך כל הרומן, בצורה כל כך עדינה, שאם אתה לא שם לב, אתה לא מרגיש עד כמה שהרומן הזה הוא הומוריסטי. באותה מידה שהוא היסטורי. באותה מידה שהוא מתאר פרק בהיסטוריה של יהודי רוסיה. אני אתן לכם עכשיו דוגמה סונורית בקול מהספר שאני קורא בוויקטור, שאני שומע. כן, אני לא בחרתי, אני נראה עם הדוגמה, כן, אני לקראת הסוף של הרומן, אבל בואו נשמע דקה או שתיים את הקריינית קוראת לקראת הסיום של הרומן. במקומה. אנשיה דבוקים זה אל זה, כאילו כבר נעצרו. מדי פעם מרים אחד מהם את ראשו, וכשפני וז'יז'ק מתקרבים אליהם, הם תוחבים את ידיהם בכיסים וסורכים את חגורות הכפתנים. שלום עליכם, פונה אליהם פני, גוט מורגן. אך האנשים נסוגים לאחור ונתקעים זה ברגלי זה. מילא היה פונה אליהם מפקד כוח המשמר, היו יודעים את מקומם. אך גויה, בשיער בהיר ועיניים יוקדות, סליחה, פני היא הגיבורה היהודייה של הרומן.
חוצה את הרחוב לעברם ועוד מדברת יידיש? זוהי פגישה של הגיבורה עם חבורה של יהודים במינסק, כשהיא מחפשת את הבעל של אחותה שעזב אותה והפך את אחותה לעגונה, וכל הרומן בנוי על זה שהיא יוצאת בחצות הלילה לחפש את בעלה של אחותה כדי שייתן לה גט, ואחותה תהיה משוחררת ולא יותר עגונה. צור כליים כזה טרם ראו. ורתמינות, הלט, חכו רגע, צועקת פני, והם נפנים אליה במבוכה. אנחנו צריכים לשאול אתכם משהו. פרגן, משתומם אחד מהם ומסלסל את פאותיו בעצבנות. לשאול? אם חיילים לא שואלים שאלות, בשביל זה יש להם רובה. העניין של החיילים, פשוט הגיבורה הראשית היא מתחת למשמר, משימה של המחנה הצבאי למצוא את אותו בעל שעזב, כדי לסיים את הפרשה שגם הצבא הרוסי הסתבך. כמו שאתם רואים, יש פה עלילה מסובכת, אבל איך הייתי אומר, ברורה. מי שקורא את הספר מבין מה קורה. אין לכם מה לדאוג, מרגיעה פני. הם בצד שלנו. לפתע פורץ כאן החבורה בצחוק קולני. או שאת משוגנה, או שאת משקרת, הוא אומר. הצבא אף פעם לא בצד שלנו. צבא זה בשביל חזירים. ואז הוא מתקרב אליה ולוחש, ובכלל, לא ברור איך החלטת שאת ואנחנו באותו צד. סליחה, אבל אנחנו לא רוצים להתווכח. מתפרץ לשיחה ז'יז'ק ברשוב. ז'יז'ק ברשוב הוא קנטוניסט שנשבע לצבא הרוסי על ידי חפר יהודי שבא לבצע את הגזירה לגייס יהודים לצבא הרוסי, ובגיל 12 נלקח לצבא, שרת שם 30 שנה, וכשהוא חזר, הוא אחד הגיבורים של הרומן. הוא אמנם אומר את דבריו בפולנית, אך מלווה את המילים בתנועות ידיים שקטות ובטוחות, ונראה שהחבורה מבינה אותו. בבקשה, מהר, הוא מסביר. אין לנו עניין לגרום נזק. אנחנו מחפשים את צבי מאיר שפייזמן, זה הכל. זה הבעל שעזב. תאמרו לנו איפה הוא ונסתלק מכאן. הנחת רווחה פושטת בקרב הנוכחים. צבי מאיר שפייזמן? בטח, צבי מאיר שפייזמן. ברור, צבי מאיר שפייזמן. הוגים הם את השם צבי מאיר שפייזמן פעמים רבות, וזקן החבורה שעיניו כמו מכסות מחצית מפניו, מסביר, מטורף, משוגנה, הולל, פרחח, שקוץ, שייגץ. עניותו מבהילה, הוא גר ברחוב עם חולדות הנהר, מספר לכולם שהוא... מה? בלה שאלה אם אפשר לעשות את המהירות של הקריאה קצת יותר מהירה. יותר מהירה?
כן, אפשר? בלה, מה את שואלת? מיכאל, אני התכתבתי עכשיו עם טובה. כן. בכוונה אתה שומע את זה בקצב איטי, כי יש שם אפשרות לקצב נורמלי, איטי ומהיר. ומכיוון שאני מכירה את המדיה הזאת, אז זה נשמע לי כמו קצב איטי. כן, השאלה היא, אני שומע בקצב איטי, מכיוון שאני רוצה כל פרט לקלוט. אם נותנים את הקצב המהיר, אז לא יכולים לעמוד על הדקויות. עכשיו, השאלה היא, מפריע לכם מאוד הקצב האיטי? לא, לא מפריע לי, אני פשוט תהיתי אם אתה עושה את זה בכוונה, אני עושה את זה בכוונה. אוקיי. או שזה, כאילו אתה לא יודע איך לעשות אחרת. לא, די שאני יודע. אוקיי. כבר 30 שנה אני משתמש במכונות האלה, כן. אני בכוונה עושה את זה בקצב איטי, מכיוון שאני, תראי, כשקוראים משהו, כשהקצב מהיר, המוח קולט פחות את הדקויות. כן. ובספר הזה, אני לא יודע אם הרגשתם, אבל כל דבר בניסוח, בסגנון, כל דבר חשוב. אבל מה שרציתי לשאול, הרי זה באמצע כל העסק, אתם לא מכירים את הספר וכולי. האם זה אומר לכם משהו? יאיר, מה אתה אומר? האם הקטע שהקראת אתה עכשיו? כן. כן. פרט ונמק. זה נשמע כאילו האם מקבלים תמונה כלשהי, אף על פי שזה פסיק מתוך הרומן, מקבלים תמונה כלשהי של הסגנון ושל סוג הכתיבה. כן, זה באמת כתיבה הומור. היהודים, גם יש להם איכשהו יוצרים קשר, גם אם זה משני צדי המתרס, היא והם, מילה ביידיש, פה מילה ביידיש נוצר איזשהו קשר, והם כאילו מאוחדים נגד הצבא ונגד הצד השני, שהם כאילו הרעים, הגויים וכו' וכו'. כן. אנה, מה את אומרת? אנה נראה לי יצאה רגע, התמונה שלה, כן. אז בלה, מה את אומרת? אני מסכימה עם יאיר, זה באמת קטע, ככה את לאמצע, זה קצת... זה אסור לעשות את זה, אבל אני סומך על יניב איצקוביץ'. קולטים כאן משהו. משהו, כן. טוב, אני נורא נזהר מההתלהבות שלי. אם אני אשאל אותך, אם אתם רוצים לשמוע עוד קצת, אז אתם תגידו כן, מכיוון שאני שואל. אבל תנו לי עוד דקה או שתיים. אוקיי. טוב. שלמה לא הגיע, נכון? לא. אוקיי. הגדול. אבל כולם יודעים שהוא קטנטן. ראשו תמיד ניסה אל השמיים במין יהירות בלתי נסבלת. מדברים פה על זה שעזב את אשתו וברח למינסק. וכל אחד שעובר לידו סופג ממנו הרצאה. הוא מתמרמר מאוד על גדולי התורה, ובעיניו ישיבת וולוז'ין המפוארת אינה אלא מקום מרבצם של מטומטמים. וכל נבואתו משפט חסר תוחלת, שעליו הוא חוזר פעם אחר פעם, שהאמונה היא חטא, או להפך, איש אינו זוכר. את כל תורתו הוא מבסס על סיפור גן העדן, ואין בריאה אחת שהצליחה להבין מה רצונו. וכך הוא רודף אחרי נשים נשואות, ושותה יש מדי יום ביומו,
ופעמים מוצאים אותו בבתי מרזח. את צבי מאיר שפייזמן אתם רוצים? בבקשה. אם הוא המוכיח של בני ישראל, הרי שמקום להתנבא לא יימצא לו, שכן סדום ועמורה שוכנים בתוכו. את צבי מאיר שפייזמן אתם מחפשים? לכו אל השוק הנמוך, ושאלו עליו בסמטאות של רחוב רקוביאס. בתוך רגעים יתגלה לפניכם במלוא הדרו. טוב, אני חושב שאף על פי שבחרתי באופן מקרי, קיבלתם איזשהו מושג שהסגנון וגם הנושא לא פשוט. אותו שפייזמן שעזב את אשתו, מתברר בסוף שהוא מטורף. הוא גורש מישיבת וולוז'ין על זה שהוא שאל יותר מדי שאלות, ולא הסתפק בתשובות שהוא קיבל מהרבנים שלו. וזוהי סוגיה שאני עוד צריך לחשוב מה יניב איצקוביץ' רצה פה להגיד. זהו. כדי לסכם את המלצתי שהייתה קצת לא שיטתית, אני אגיד שהספר הזה, תיקון חצות, מעלה אין ספור נושאים ושאלות, במיוחד מכיוון שהוא מנגן על מיתרים של הפסיכולוגיה האנושית. כל דמות כאן מתוארת בהרחבה רבה, לא מבחוץ, אלא דרך המחשבות והרגשות שלה לגבי מיקומה ומצבה בחיים בעלילה בתוך הרומן. כל דמות זוכה לכל המניפה הרחבה של סופר מתאר. אין דמויות צדדיות. כן? כל דמות שיש לה איזשהו תפקיד בפסיפס ובתיאור של החברה היהודית והלא יהודית, זוכה לתיאור נרחב ביוגרפי לאורך חייה. זהו אפוס, ויניב איצקוביץ' התמודד פה עם משימה מאוד קשה. לדעתי הוא הצליח. ולכן אני ממליץ למי שיהיה לו סבלנות, ולקרוא את זה בקצב, כמו שבלה אומרת, האיטי שלי, בכוונה, צריך סבלנות, אי אפשר לקרוא את זה רצוף, כן? צריך לעשות הפסקות מפעם לפעם, ובזה אני מסיים את ההמלצה על הספר הזה. אני רק מזכיר לכם, אמרנו את זה אולי בפעם שעברה כשהזכרתי את המחבר. יניב איצקוביץ' היה מרצה לפילוסופיה במשך 6 שנים באוניברסיטת תל אביב. זה דבר אחד. והוא, אם אני לא טועה, היה בעל דרגה גבוהה בצבא בצה"ל. האיש יודע משהו על מה זה צבא, ויודע משהו על מה זה שאלות פילוסופיות. סייפה וספרה. בדיוק.
סייפה וספה. כשטוב הזוגתי שתחיה, שומעת בבוקר ובלילה את ההתלהבות שלי מהרומן הזה, היא אמרה לי, למה שלא תכתוב לו? אמרתי לה, אוי ואבוי, כדי לכתוב לו אני צריך לעשות מחקר של שנים על הרומן הזה, למצוא את המקורות שלו. אני לא יכול סתם לכתוב לו. תוך כדי הסתכלתי קצת בגוגל עליו, וראיתי שבין היתר הוא גם אחד ממחברי מכתב הקצינים בזמנו, ששלחו מכתב על סירוב לשרת בשטחים. בדיוק. וגם ישב בכלא על זה. כן, אז זה לא זכרתי, אבל הנה, זה מצטרף לתמונה, כשאני אומר שכשהוא מתאר את הצבא של הצאר הרוסי במאה ה-19, הוא שם תמונת ראי הפוכה לצה"ל, גם זה הוא עושה. כן? אדם מעניין. אני חשבתי היום, לפני שנפגשנו, שאני אנסה לחפש בגוגל, אתם יודעים, נותנים שם וכותבים את המילה images. אני רוצה לראות איך הוא נראה. כן? ואולי נעשה את זה. בלה. כן, אני הסתכלתי. איך הוא נראה? רגע, תכף אני אעלה שוב ונראה אם אני... תתארי לנו, כן. אם אני יכולה לתאר. מה אני אגיד? נראה מאוד ישראלי כזה. איזה גיל? איזה גיל? כתוב שהוא בן 46, הוא נולד ב-73, אז... זה מה שאמרתי, כן, אוקיי. כן, כן. פנים ספק עגולות, ספק מאורחות, עיניים מאוד ישירות כאלה, מבט מאוד ישיר, קרחת, זקנקן כזה חצי מגולח, חצי לא. האם יש לו חזות מזרח אירופית, כיליד הורים, כי אני לא יודע איפה נולד, איפה ההורים, כן? הם מרומניה. כתוב? כן, כן. מעניין. לא הייתי אומרת חזות מזרח אירופית טיפוסית, או לך תדע מה זה, אתה יודע. מזרח אירופית. כן, כן, זה משהו כל כך רחב. כן. טוב, בעיקר המבט ככה, אמנם זה מבט אל המצלמה, אבל נראה לי מבט מאוד ישיר, מאוד... כמו כתיבתו, שחושפת במקום להסתיר, ומתעניינת בכל מה שאנשים מסתירים. כן. אוקיי. טוב, בסדר. אנחנו דיברנו עכשיו על תיקון חצות, או תיקון ליל חצות, אני לא זוכר בדיוק את השם, ואני באמת... זה נקרא תיקון אחר חצות. תיקון אחר חצות. כן. למה זה נקרא ככה? אני חושב, כי אותה פני, אותה גיבורה יהודייה, שעזבה את בעלה, לא כי רצתה לעזוב אותו, אלא את ביתה עם 5 ילדים, רק כדי למצוא את הבעל של אחותה, כדי לדרוש ממנו גט, כן? כדי לתקן את מצבה כעגונה, כן? אותה פני, היא החוט המקשר בין כל הפרקים של הרומן. טוב, אני עובר... אני ניסיתי לרגע להעלות תמונה שלו למסך שלנו, אבל אני לא מצליחה. אוקיי. לא, הצלחת. הצלחתי? כן, בטח. אוקיי, אז כולכם רואים אותו. אז יאיר, מה אתה אומר? נו, אז תתארו אותו. יאיר, מה אתה אומר? כמו שתיארתם, אדם בן בשנות 40 לחייו, עם קרחת, עם שפמפם פה ושם, דעתן כזה,
עומד על דעתו, נראה אדם רציני. כן. זה מה שאני יכול להגיד? כן, זה ברור. אבל חוש ההומור פה זה הביטוח של הרומן הזה. עם כל הדברים הנוראים שהוא מספר שם. כמו שהוא כאן אומר, הקרחת היא הדבר הטוב ביותר שקרה לי. זה גם כתוב תחת התמונות. לא שמתי לב. אגב, לא אומרים סייפה וספרה, אלא ספרה וסייפה. אני החלפתי. כן, כן, כן. ספרה וסייפה, בדיוק. אני לדעתי מגיע לו פרס ישראל, ואולי אפילו יותר מזה, מכיוון שספרות עברית בימינו, שבמדינת ישראל מתמודדת עם העבר של חלק גדול של אלה שבנו את המדינה הזאת, החלק המזרח אירופי, כן? זה הישג שעד היום לא היה. ואני לא מדבר על עגנון, עגנון לא נולד פה. זהו. אנה חזרה? כן, כן, אני רוצה לדבר משהו. In the social discussion was one information to learn Yiddish in Poland, something like that was new open something. And somebody from Israel, few person from Israel wrote in this post, who is speaking Yiddish for what you are learning, for what you are teaching, you know, nobody speaking Israel Yiddish, nobody know this language. רגע, אנה, את אומרת in the social discussion, איזה discussion את מדברת? And it was in Facebook or Twitter or something like that. There was the publicity of the School of Yiddish in Poland. Okay. In this place was few people also from Israel, and opinion of people from the Israel was, for what in Poland we have idea to learn Yiddish if nobody speak anymore in Israel. I didn't answer, I didn't wrote nothing because I don't like such a discussion, but it says that like still people don't know anything what is going even in Israel. I mean that even sometimes more people from outside Israel, they are more interesting of the Yiddish than somebody in Israel can say. It's laughing, it's joking from us that we are learning the language who is not exist anymore in Israel. כן, זה נכון. על זה דיברנו כבר בפגישה מספר 119 של הזום שלנו, ולמה אני זוכר את המספר? היום אנחנו ב-125, נכון? בפגישה 119, אני במקרה התחלתי לשמוע אותה, ועכשיו אני מתכנן לתמלל אותה, להפוך אותה לטקסט כתוב, ושם אנחנו מדברים על זה. אוקיי. עכשיו אני אומר... יש ציבורים בישראל שמדברים ביידיש, אני חושב. חרדים בעיקר. יש ציבורים חרדים שמדברים ביידיש בארץ. ודאי, אלה שאומרים שלא מדברים לא יודעים כלום. אבל אני לא מבינה איך... There is ultra-Orthodox Jews in Israel that talk Yiddish. כן, נכון, אני מרגיש... In the main street I saw them. I was living near the Masha'arim. I was living many years there. But I understand them and they didn't understand me when I speak. So it's the slang, the dialect also. כן. נתנאל, אני שכחתי אותך מכיוון שאני לא רגיל. כן, אז עכשיו אני שואל אותך, מה אתה חושב על ההמלצה שלי על הנושא של הרומן של איצקוביץ'? האם בחוגים שלך מדברים על היסטוריה של יהודי רוסיה? לא מזמן אנחנו ראינו את הסרט של
נו, שלום עליכם, נו. אני ממש זכרתי את זה עם טוביה חולה והכל, איך שכחתי את זה? את זה, כנר על הגג, וזה בעקבות שכמה חברים קראו את טוביה חולב, ואח שלי וגם זה. אני לא קראתי את זה, אבל אני הייתי במחזה. חוץ מזה, כן, יש עיסוק בתרבות יידיש, בגלל שזאת השפה שבה אנשים דיברו ביום-יום שלהם, וזה התבטא גם הרבה בתרבות שלהם דאז. אני כן חושב על הרומן, לפחות לגבי השם שלו, שדיברת קודם, קצת קשה שלו לקשר את זה לתיקון חצות עצמו. בדיוק. שהוא מורכב משתי תפילות, תפילת חנה, תפילת רחל, הוא מדבר על גאולה, מצד שני הוא מדבר, כאילו הטקסטים שלו בעיקר קינות על חורבן, יכול להיות מעניין לקשר את זה משם. הקדמות מילים ושריות שוטה, אם אני זוכר, כן. התפילה, הקדמות מילים ושריות שוטה. בתיקון חצות, בלי. והעניין הזה, הרי התיקון, המילה תיקון פה, כן, היא מילה מאוד טעונה, שזה לתקן דבר מעוות, כן? ואין ספק שאיצקוביץ' מתכוון לאסוציאציות של הביטוי הזה בכל המנעד של האסוציאציות של זה. ואתם ראיתם במה ששמעתם כשהשמעתי אתכם, מוזכרת שם ישיבת וולוז'ין, ואותו אחד שעזב את אשתו וברח, הוא גורש מישיבת וולוז'ין, ויש לו טענות על ישיבת וולוז'ין, וזהו עניין שאיצקוביץ' לא מזכיר סתם, כי בישיבת וולוז'ין, עד כמה שאני יודע, כן, היו מחלוקות קשות מאוד, פנימיות, ובסוף הישיבה נסגרה, ואיצקוביץ' כאן רומז, כן, להיסטוריה של הדבר הזה, והעניין הרבה יותר כבד ממה שנראה על ידי האזכור כאילו המקרי, כן? אבל אנחנו עוברים עכשיו להמלצה לספר השני. השעה 6:52. ולפני שהתחלנו להקליט, רבע שעה לפני 6, דיברתי עם יאיר ועם בלה על זה שהספר השני שאני רוצה להמליץ זה ספר שהופיע לפני כמה ימים. הזכרתי אותו בעבר, וזה הדוקטורט בצורת ספר של דוקטור מוניק דהן, ספר שנקרא מחקר על קצטניק, שנקרא הפסיידונים, קצטניק והאחר. הספר כולל כ-400 עמודים, והודפס בינתיים ב-350 עותקים, אבל אני חושב שיהיו קרוב ל-500 עותקים. והבעיה הראשונה כשספר מופיע, זה הפצתו, שהרי לא מדפיסים ספר כזה ומשלמים הרבה כסף, כדי שהוא יישאר במחסן. והשאלה הראשונה שאני שואל אתכם, לפני שאני נכנס להמלצה יותר מסודרת, מה אתם חושבים, כמה חשוב כיום להפיץ
ברבים ספר שהופיע כזה לפני כמה ימים. יאיר, מה אתה אומר? אני אומר שזה חשוב מאוד. השאלה איך יקבל את זה הציבור, הציבור לא כל כך מצוי בעניין הזה, זה לא כל כך בראש סדר העדיפויות הספרותיות היום. אבל... אז ממה שאתה אומר, יש פה בעיה מעניינת. אתה אומר, הספר חשוב מאוד, אבל הציבור לא יודע את זה. נכון. אז איך מפיצים, יאיר? מספרים, מביאים לידיעת הציבור, אולי בטלוויזיה, אולי בערוץ 8, אולי איכשהו מביאים לידי הציבור, או שבעיתונות, בעיתון הארץ, במדור ספרים, או בידיעות אחרונות, כן? מפרסמים, כותבים עליו, מעלים אותו לסדר היום. בלה, מה את אומרת? מבחינת הפצה? נכון. תראה, מעודי לא כתבתי ספר ולא הפצתי. אבל ראית מה שאנשים עושים. כן, אחותי שגם כן כתבה ספר מהדוקטורט שלה, באמת נשארו לה הרבה ספרים שהיא לא הצליחה למכור, והיא לא כל כך עוסקת בזה. בטח שהייתה רוצה לראות את הספר נמכר יותר, מופץ יותר. אנחנו דיברנו על הספר של אחותך, ואפילו אלינו ליוטיוב, נכון? על הספר. כן, כן. אני מניחה שזה דורש איזושהי עבודה, לזכור דוכן בשבוע הספר, לנסות להגיע למקומות שבהם מסתובבים אנשים על מנת לראות ספרים ולקנות ספרים. דבר נוסף זה להעלות אותו לפורמט דיגיטלי, שזה אנשים היום יותר נוטים עדיין לא בארץ. לעשות. הספר שלי, כן. שהיה בארץ, הוא גם נמכר בארצות הברית, הוא תורגם לאנגלית. ובארצות הברית על כל 100 הורדות קינדל, מה שנקרא, מוכרים רק ספר אחד. זאת אומרת, הרוב המוחלט של הספרים זה ספרי הורדות מהמחשב. בארץ זה היה כמעט רק בהדפסה. כן. אנה. אני לא יודע, אני לא גרה בישראל. אבל איך עושים בפולין אם רוצים ספר חשוב להפיץ אותו? כן, נכון, זה... יש לנו אנשים, they are very interesting of these such books, and I think that we need to know more everything, because still, also when I speak with people from Israel, they don't know many things still. I mean, not only, there is the problem with always the good books are so limited. The good books are what? Limited in the small publicity. So to find a good book, you need to have friends or somebody who will tell you, who will propose you, or because even in all the books about the Jews, about the Jews, about the Holocaust, about the Khurban, it's meaning that I am finding by the friends. If some is published, it's not so common in the bookshops. So we need to know if some it's in addition or something. I mean, it's still we have problem to find the good books. Okay. רציתי להעיר, אחד הדברים שכדאי לחשוב עליהם, אני בתור בעל ניסיון קטן, להוציא את זה בהוצאת ספרים שהיא כבר תעשה את הוצאות הספרים יודעות לשווק. אני את הספר שלי לא הוצאתי בהוצאת ספרים, הוצאה עצמית, מכרתי אותו בכמה אלפי תפסים, כי הלקוחות שלי בעיקר קראו אותו, הוא גם היה בכמה חנויות, אבל היום יש מונופול ענק בארץ של שתי החברות האלה
סטימצקי וזה, שהן בעצם שולטות בשוק, אחרי שהם סגרו בעצם את כל החנויות הקטנות. איך הם סגרו? הם במשך 2-3 מכרו אותם באפס מחיר, ב3 ב100, ואז כל החנויות הגדולות, כל החנויות הקטנות נסגרו, ואז הם הקפיצו את המחירים פי 3. כן. הוצאות הספרים גדולות למכור. כן, אבל זה יש רק רגע. For example, today I spoke with somebody from Israel who know it's the not young person, it's in the good age, and she know the Yiddish from home, and she heard about the Chaim Grade, but she don't know more about him. I know more about Grade than she. I mean, it's something wrong in Israel that, you know, I inform the people who knows the Yiddish about the Chaim Grade. I mean, it's should be more books. When I was in the last time before the pandemic in Israel, my last visit, I was looking for the books in Yiddish, so it was completely like to find the gold. In Tel Aviv was 2 antiquariat was with the old books, and I found some good books there, but it's not easy also to find the Yiddish books in Israel. אוקיי, בואו נחזור לשאלה שלי. נתנאל, כפי שאתה רואה, מהתשובות עד עכשיו, עוד מעט אשאל אותך, אבל מהתשובות עד עכשיו, אני מבין שלהפיץ ספר שאנחנו חושבים שהוא חשוב, זוהי עבודה סיזיפית אינסופית. לכתוב מאמר בהארץ, או כל העצות שאתם נותנים, הן נכונות, אבל זוהי עבודה אינסופית. הדבר מאוד קשה. ואז אני שואל אותך, נתנאל, מה אתה אומר על להפיץ ספר כמו הפסיידונים, קצטניק ואחר? מה עושים? בגלל שמדובר בספר מחקר ולא ספר סיפורת, אז אני חושב שהדרך הכי נפוצה בדרך כלל להכיר ספרים כאלה, בעיקר מציבור שלא מכיר, זה או מפה לאוזן או על ידי ביבליוגרפיה של ספר אחר, או הזכרה של הספר הזה בספר אחר. בדרך כלל ככה ספרים מוכרים וחשובים ניכרים על ידי קוראים כאלה ואחרים. אבל זה נשמע לי דבר שהוא כזה לטווח ארוך, כי קודם צריך להכיר את הספר ושהוא יקבל את החשיבות הראויה לו. כן. לכן להתחלה כן, אני מסכים עם מה שאמרו עד עכשיו, צריך שמספיק אנשים מהשכבה שגם כותבת דברים בעצמה, יכירו את הספר ויכתבו על הספר הזה בעצמם גם. טוב. זה נראה לי פשוט מה שאני יכול להוסיף, אני מסכים עם מה שאמרו עד עכשיו, אני כן חושב ככל שמתקדם הזמן, גם אנשים בארץ עוברים לפורמטים דיגיטליים יותר, כי זה יותר נגיש במקום ללכת לחנות ספרים ולקנות, וזה גם בדרך כלל עולה הרבה פחות, שזה גם שיקול חשוב מאוד. כאילו לאנשים שקוראים ספרים, במיוחד אם הם צעירים ואין להם איזושהי הכנסה כדי לבזבז 100 שקל על ספרים פעם בחודש. אוקיי, לא ניכנס כרגע לעניין של מה בין ספרים דיגיטליים לספרים מודפסים. כן, שלא. זה דבר מאוד מעניין, אבל לא, אני רוצה לחזור לעניין של ההפצה. אחד הדברים שאני מאוד הקפדתי, כאשר יעצתי למוניק דהן כשעמדה לפרסם את הספר שלה, אמרתי לה, את חייבת להכניס בפנים מפתח שמות ועניינים. ספר שיש בו מפתח שמות ועניינים, עושה אותו מאוד נגיש. כשאין מפתח שמות ועניינים, אתה יכול לקרוא את הספר ולא לזכור מה שקראת. אם יש לך מפתח, אתה תמיד יכול לחזור ולבדוק דברים
שמעניינים אותך ושאתה יודע שיש בתוך הספר. ואכן, ופה אני מתחיל את ההמלצה המסודרת לגבי הספר של דוקטור מוניק דהאן. לספר הזה יש, אם אני זוכר, 5 חלקים שבונים אותו, ואני מתחיל מהסוף. קודם כל יש מפתח שמות ועניינים, 40 וכמה עמודים, איפה שכל שם של אדם, של ספר, של מאמר, מופיע באיזה עמודים השם הזה אפשר למצוא אותו. וכל נושא שהוא רלוונטי למחקר על הפסיידונים והקשר עם האחר, כל נושא כזה רלוונטי, גם הוא מופיע בכל העמודים שאפשר מיד למצוא בתוך הספר. אז קודם כל, מפתח שמות, אם אפשר, כן? כבר דיברנו על זה, נדמה לי שדיברנו בפגישה 119, כמה שזה קשה אחרי שאדם טורח ומחבר ספר, עוד לשבת חודשים ולעשות מפתח. ולכן בארץ שלנו יש פה ושם ספרים עם מפתחות, יש הוצאות שסוחרות אנשים מיוחדים שעושים מפתחות, אפילו לא מבקשות מהמחבר, וזה כמובן מגרעה, מכיוון שמי יותר טוב מהמחבר יודע איך לעשות את המפתח לספר של עצמו. וכשאתה סוחר מישהו שמקצועו זה לעשות מפתחות, זה פחות טוב. אבל לא כל מחבר יש לו חוש איך עושים מפתח, ככה שאנחנו פה באיזושהי דילמה. המפתח אצל מוניק דהאן נעשה בצורה עם הרבה תשומת לב ובמשך הרבה חודשים. אני עמדתי על זה, כן, שבמפתח הזה כל מילה ביידיש, ויש בספר שלה ציטוטים של שירים ביידיש ופה ושם, אף על פי שהספר כתוב בעברית. אני עמדתי על כך שכל מילה ביידיש תהיה כתובה לפי כל הכללים של הכתיב המודרני ביידיש, לפי הכללים של איבו שמשתמשים כיום. איך עושים דבר כזה כאשר מוניק דהאן לא דיברה יידיש בבית ולא ידעה יידיש כשהתחילה את הדוקטורט? הסיפור ארוך, אבל היא למדה בבר אילן והקפידה על זה שהדבר יהיה בדיוק לפי הכללים, ואכן במפתח הזה המילים ביידיש הם לפי הכתיב המודרני כפי שצריך. זהו החלק הראשון שבונה את הספר. החלק השני, ואני מתחיל מהסוף, זה הביבליוגרפיה. יש למחקר הזה ביבליוגרפיה ב5 שפות. זה כל המאמרים והספרים שמוניק דהאן מסתמכת עליהם בשביל המחקר שלה, בעברית, בצרפתית, שהיא יודעת היטב, כי היא חיה בצרפת, ביידיש, כן, שהיא נעזרה בכמה שפות אמרתי, באנגלית, 4, יש עוד שפה, 5 שפות. זאת אומרת, הביבליוגרפיה משקפת רוחב של מקורות, והרוחב הזה קשור בחלקו גם
בעובדה שהמחקר הזה, כמו שנהוג באקדמיה נהוג מצוות אנשים מלומדה, כן? כדבר שחייבים לשלם לו מס שפתיים, או באמת להסתמך עליו, ספרות תיאורטית. אם מישהו באקדמיה כותב מחקר, לא משנה מה הנושא, המדריך דורש בדרך כלל שהוא יקרא תיאוריות על אותו נושא. מוניק דהאן אכן היה לה מדריך שעזר לה מאוד בצד התיאורטי. פרופסור רומן קצמן מבר אילן, שהוא היה המדריך שלה בדוקטורט, והוא עזר לה להגיע לספרות תיאורטית על חקר שמות. הרי פסיידונים זה שם בדוי, זה לא השם המקורי של המחבר, ועל זה נכתבו מחקרים גם בספרות העולם וגם במדעי היהדות. פסיידונימים, שמות עת, זוהי תופעה שמבחינה תיאורטית מוניק דהאן חקרה מה שנכתב על זה, כדי להבין כיצד יחיאל פיינר, השם האמיתי של קצטניק, משתלב בעובדה שגם הוא משתמש בפסיידונים ולא בשם האמיתי. היא ניסתה לענות על השאלה מדוע. כן? ומהי ההיסטוריה של שימוש בשמות עת, גם ביהדות וגם בספרות העולם. ועל זה היא הקדישה לאורך כל הספר דיונים, ושילבה בתוך הדיונים התיאורטיים שהיא קראה, מה עושה קצטניק על הרקע הזה. עכשיו, בביבליוגרפיה יש גם אספקטים נוספים, כמו למשל, הספר הזה של מוניק דהאן עשה שירות חשוב ביותר למחקר על קצטניק. אתם יודעים, כאשר מישהו כותב מחקר באקדמיה, הוא מצווה כאיש אקדמי לקרוא כל מה שנכתב על הסופר עד אותו רגע שהוא כותב. ואכן מוניק דהאן כותבת מחקר המבוסס על כל מה שידוע על הביוגרפיה, תולדות חייו של קצטניק, ומה שנכתב על יצירתו על השואה. אבל מכיוון שקצטניק היה גם סופר לפני השואה, היא נאלצה להתייחס גם אליו כסופר לפני מלחמת העולם השנייה. אבל מכיוון שהנושא שלה זה כתיבתו בשואה, היא הייתה צריכה להתפשר ולהתייחס קצת על קצטניק, על יחיאל פיינר בין שתי מלחמות העולם. מה עוד שאין מחקרים על יחיאל פיינר ויצירתו בין שתי מלחמות העולם. אז החלק השני, כשמתחילים מהסוף, אמרנו זו הביבליוגרפיה. החלק השלישי שבונה את הספר שלה, אלה נספחים. נספחים במחקר הם טקסטים
שהחוקר מתבסס עליהם טקסטים קיימים, שאפשר לבסס בעזרתם כל מיני טענות מחקריות של המחבר. עכשיו, הנספחים האלה, בספר של מוניק דהאן, קשורים גם לביוגרפיה שלו, כל מיני דוקומנטים שקשורים לחייו עד לשואה, והם גם קשורים לחייו בזמן השואה. נספחים, יש שם הרבה נספחים. זה החלק השלישי. החלק הרביעי, זה יותר מ-330 הערות לרגלי העמודים. הערות זהו דבר מאוד טריקי, הייתי אומר. כי במחקרים אקדמיים יש כל מיני צורות לכתוב הערות. נתחיל בשיטה המכנית הפחות מלהיבה. הרי במחקרים אקדמיים דורשים הערות. למה? כי צריך לבסס מה שאתה אומר, ואתה צריך בהערות להגיד על סמך מה אתה אומר מה שאתה אומר. יש בדיחה יפה, שאולי פעם סיפרתי, הרי נפגשנו כבר 125 פעם, אני לא זוכר. אומרים שהתנ"ך, המחבר של התנ"ך לעולם לא יקבל משרה אקדמית. למה? באינטרנט הבדיחה הזאת מסתובבת, ונותנים 10 נימוקים. אני זוכר כמה, לא את כולם. קודם כל, מכיוון שהמחבר של התנ"ך לא כתב את זה באנגלית. והרי אנחנו יודעים שבאקדמיה, אם אין לך פרסומים באנגלית, לא מקדמים אותך. זו סיבה אחת, שהוא לא יקבל משרה. סיבה אחרת, אין הערות. איפה ראית מחקר אקדמי שאין לו הערות? סיבה שלישית, וזה כבר טענה ממדעי הטבע. אי אפשר לשחזר את האקספרימנט של יצירת העולם. אז זה לא מדעי, יש פה היפותזה, אבל אתה לא יכול לבדוק אותה. וכולי וכולי, כל מיני טענות כאלה. עכשיו, הערות, מחקרים עם הערות, יש כל מיני סוגים. יש מחקרים אקדמיים שבהערות אתה כותב, ראה מאמר זה וזה, עמוד זה וזה, ראה ספר זה, מאמר זה וזה, זה כל ההערות. עניין קצת מכני. אבל יש סוג אחר של כתיבת הערות, שאתה אומר, אמנם ראה מאמר זה וזה, עמוד זה וזה, אבל יש מאמר אחר, עמוד זה וזה, במאמר זה וזה, שטוען את ההפך. ואני, המחבר, צריך להכריע באותו עניין, שניים אומרים דברים הפוכים, כיצד אני מחליט מהי האמת, או מה יותר קרוב לאמת, ואז ההערה הופכת כבר למחקרונצ'יק קטן כשלעצמו. וזה מה שיש בספר של מוניק דהאן.
לא הערות אוטומטיות, אלא דיון מושכל, מחקר נוסף, על בחינה כמו שאנחנו שומעים רדיו סטריאופוני. מצד ימין שומעים צליל אחד, מצד שני צליל אחר, וביחד שומעים את הרדיו. והחלק החמישי זה הדיון עצמו בנושא. לדיון הקדישה דוקטור דהאן כ-260 וכמה עמודים. עכשיו, מכיוון שאנחנו עוסקים בקצטניק, אני רוצה להגיד שבאמת הספר שלה, ואני קראתי אותו, אני יודע על מה אני מדבר, הספר שלה זה באמת מה שאנחנו רואים, הצעקה האחרונה בנושא. היא באמת סיכמה כל מה שנכתב ומה שנחקר, והוסיפה משלה לא מעט. ומכיוון שבמחקר אקדמי אידיאלי, אנחנו בונים שכבה על גבי שכבה, קומה על גבי קומה של דורות קודמים, זה מה שמוניק דהאן עשתה, ואין ספק שעל הספר שלה יש בסיס איתן להמשיך ולבנות הלאה. מה צריך לבנות הלאה? אני שואל ואני עונה. מוניק דהאן בעצמה כבר בונה הלאה. מה היא בונה הלאה? ואני עונה. הרי היא כותבת על הפסיידונים קצטניק והאחר, על מחבר יחיאל פיינר, באמצע חייו. כי כמו שאמרנו, לפני שהוא היה קצטניק, הוא היה סופר יידיש ועברית בפולין בין שתי מלחמות העולם. ועל זה אף אחד לא כתב. אז מה עשתה מוניק דהאן? גם בספר הזה שאני ממליץ עליו, אבל גם אחר כך, היא המשיכה לחפש מה יחיאל פיינר פרסם בעיתונות יידיש בפולין בין שתי מלחמות העולם. ומצאה יותר מ-40 דברים בדפוס. וכרגע היא הולכת ביחד איתי, כי גם אני, כשאני כתבתי על קצטניק, גם מצאתי הרבה פחות, הבנתי שבלי שאנחנו נחקור את מה שיחיאל פיינר כתב לפני השואה, אנחנו נבין פחות איך הוא הפך להיות קצטניק. והמאמר שאנחנו קוראים בזום, על המניפסט הספרותי, הוא חלק מהמחקר הזה שמכשיר אותנו להבין איך יחיאל פיינר הפך להיות קצטניק. אני יכול לשאול שאלה? אז כל הזמן מדבר כדי שתשאלו. כן, בבקשה. אני שמעתי, אני קראתי בספר שלך עם הרעיונות הטלפונים של חיים קצטניק, שוב ושוב שהוא אומר שהוא רוצה שיפרידו בין יחיאל דינור לקצטניק, ושהם לא אותו בן אדם בכלל, אין ביניהם קשר, וכו' וכו', אתה בטוח זוכר את זה כנראה יותר טוב ממני בהרבה. אני חושב שגם בכתיבה שלו, אבל הוא כן מפריד ביניהם בצורה מאוד מאוד קטגורית, כלומר, אפילו, לכן אני, בהנחה שהוא עושה את זה במודע, ולא סתם חרבש את מה שהוא כתב, אבל הוא כל הזמן אמר, אני כותב מלא, וכנראה שיש מחשבה מאחורי מה שהוא כתב. אולי זה דווקא אולי טעות לעשות לו איזשהו מהלך היסטוריאציסטי כזה. כלומר, להגיד, יחיאל פיינר
לתת תכונות ליחיאל פיינר, ועם זה להשליך אותן על כתבי קצטניק עצמם. שאלה נהדרת. איך שאני תמיד אומר, אתה מרים לנו להנחתה. עכשיו, לפני שאני עונה, בואו נעשה סיבוב. יאיר, מה היית עונה על שאלה כזאת? אולי לא צריך להפריד בין יחיאל פיינר לקצטניק, וכמו שנתנאל אומר, הוא אומר שאצלי הוא קרא, שקצטניק כל הזמן מפריד בינו לבין יחיאל פיינר, ואני מוסיף, הוא אומר יחיאל פיינר מת, כן, ומה פה קורה פה, יאיר? הוא אפילו רצה, והוא ניסה גם להשמיד את מה שהוא כתב וכו' וכו'. אבל במחקר היסטורי, במחקר, אתה חייב לעשות את המכלול של יחיאל פיינר, דינור, קצטניק, זה מחקר היסטורי, הוא עצמו איננו, אתה לא יכול להפריד, אתה לא, כי האמת שזה אותו אדם, מחקר היסטורי הוא מחקר היסטורי, אתה לא יכול לפצל. כן, אז מה שיאיר טוען הוא שיכול יחיאל דינור, כן, וקצטניק לטעון, אני לא יחיאל פיינר. וזו הרגשתו וזו כוונתו וזה ככה הוא רוצה שיראו אותו. אבל האם באמת אין, אנחנו שואלים, יאיר שואל, האם באמת בתוך קצטניק ויחיאל דינור לא חי יחיאל פיינר שיחיאל דינור טוען שהוא לא? זו השאלה. ולמה? אחר כך אני אגיד את תשובתי. אני לא מספיק מכירה את הכתבים של יחיאל פיינר מלפני השואה. אף אחד לא מכיר. גם אני. זהו, אז אני לא יכולה הרבה להגיד על זה. לבד, תראה, יש עניין של רצונו של אדם כבודו, אבל מצד שני יש גם מחקר היסטורי שאי אפשר, רומן גרי הוא אמיל אז'אר, נכון. הוא ניסה להפריד ביניהם, ההיסטוריה לא עשתה לו הנחות, היום כולם יודעים שרומן גרי הוא אמיל אז'אר. למה הוא רצה לעשות את זה? עניין שלו. אז... אנחנו יודעים למה. מה? אנחנו יודעים למה הוא עשה את זה. האמת היא שאני לא זוכרת אפילו למה. אבל לצורך העניין, בתקופת חייו הוא יכול היה לעמוד על כך, אני מתכוונת לדינור, פיינר, קצטניק, יכול היה לעמוד על זה, להפריד בין שלושת הפרסונות הספרותיות האלה. זכותנו המלאה היום להגיד זה אותו אדם, ולהביא סימוכין מהכתבים שלו, ולהראות שסגנון ונושאים וכן הלאה, הם של אותו אדם. אוקיי. אני רוצה לנסות להשיב, כי לא להשיב, לחזק את השאלה. מה אתה אומר, נתנאל? שאני רוצה לחדד טיפה יותר את השאלה שלי. אני ודאי שאין ספק שכותבים מחקר היסטורי על מחבר, צריך לכתוב גם על השם עט שלו וגם על לפני שם העט שלו. אבל אני חושב שכאן כשמדברים על סופר שכתב גם דברי ספרות, אבל דברי ספרות שלדעתי בהם להגיד מסרים מסוימים, וכשהוא מפריד ביניהם, בין הדמות שלו בצורה כל כך קטגורית שמשנה את האישיות שלו לחלוטין, בדרך כלל, אז זה אמור גם לשנות את המסר ולתת לו אור שונה ממה שאנחנו היינו נותנים לו אם הוא היה יחיאל פיינר. אני חושב שזה שהוא קצטניק מוסיף עוד מסרים שלא היינו רואים אותם בטקסט הרגיל אם הוא היה יחיאל פיינר מקודם. בגלל זה אני חושב שאולי במחקר ספרותי או במחקר של להבין מה שהוא כתב, בגלל זה אני אמרתי שזה אולי לא כל כך נכון. אבל ודאי שבמחקר היסטורי של ביוגרפיה של קצטניק, ודאי שצריך להזכיר ולהתייחס ליחיאל פיינר. אני רוצה רק להגיד שיש לנו עוד דקה, ואני אצטרך היום לסיים בזמן, כי יש לי... כן, בסדר, טוב שאת אומרת,
זאת תישאר כשאלה תלויה באוויר, ואנחנו בפעם הבאה נקדיש קצת, לא הרבה זמן, לענות על השאלה, ואנה, מה את אומרת? צריך, האם יחיאל פיינר וקצטניק הם באמת שני אנשים שונים, או שצריך לחפש את הקשר בין שניהם? בלה, חזותי. אני הבנתי, אבל to be precise. Okay. The question is if Yechiel Feiner and Katsetnik and Yechiel Dinur, which the person, he insisted to separate between those different persona. What do you think about it? Is it one person? How should we relate to him? As one person or as a separate? You mean like schizophrenia? Something, yeah. Yeah, like schizophrenia. אנה, אמרת את המילה הנכונה. שתי נקודות, אנה. העניין של פיצול האישיות נדון בליידן, בצופן אדמה, דניאל תשים לב, בצופן אדמה, יחיאל דינור, כשהוא מדבר על יחיאל פיינר, לא מתייחס אליו בגוף אישי, אלא הוא אומר אני. פעם ראשונה בצופן אדמה, יחיאל דינור מדבר על יחיאל פיינר כאני. ופה נחתום כאן את העניין, אולי עוד נקדיש בפעם הבאה כמה דקות לתשובה. רק רגע, אני בוורשה, אני the second generation of Hurban. Many people have such a problem among the Jews after the Hurban. I mean the people, because many people have the other names during the war. They took the names when was hiding. And sometimes they have the schizophrenia, but not as the sickness, not as the really schizophrenia for how to say, that normal we can have in the medical books, but the schizophrenia of the situation. Sometimes they finish with this problem, sometimes not, it depends. Sometimes, many people have the double or three life after the war. I have many friends, among my parents' friends, that they start to live the other life, they have before other life, that's also, and sometimes they speak like they have the schizophrenia. I know, because I grew up in such a situation. So for me, it's this all these things like very normal. I mean, for me, nothing, it's what shocked me. כן, נסיים במה שקרל מרקס אמר. קרל מרקס, אם אני מצטט אותו נכון, אני לא קראתי אותו, שמעתי עליו, כן? אם אני מצטט אותו נכון, הוא אמר, ההוויה קובעת את התודעה. איך שאתה חי או איך שגורמים לך לחיות, ככה אתה מבין את העולם ומתייחס לחיים. בואו נפסיק כאן, בפעם הבאה נרחיב קצת יותר. מודה לכם מאוד, ולהתראות ביום...